ברוכים הבאים לפיש אייר טורס. כאן אנחנו לא רק מציגים יעדים מדהימים, אלא גם מאפשרים לכם להזמין איתנו את החופשה הבאה שלכם. היום ניקח אתכם לספרד, ארץ השמש, התרבות הצבעונית והנופים המגוונים. אתם מוזמנים להזמין את הטיול הבא שלכם דרך פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, טיק טוק, לינקדין, איקס, טלגרם, וואטסאפ ובאתר הרשמי שלנו. ספרד היא ארץ עשירה בהיסטוריה, תרבות, אוכל ואומנות. ברצלונה מציעה את המורשת האדריכלית של גאודי, סגרבה פמיליה המרשימה, פארק גואל הצבעוני ורחובות הרמבלז התוססים. מדריד, בירתה, היא עיר שוקקת חיים, עם מוזיאונים מפורסמים כמו הפרדו, פלס המלכותי וכיכר מיור המרכזית. בין הערים והכפרים תמצאו שווקים מקומיים, מסעדות אותנטיות עם טאפס, פאיה ויין ספרדי, וכיכרות מוארות בהן מתקיימים פסטיבלים, מופעי פלמנקו ותהלוכות מסורתיות. בקיץ ניתן ליהנות מהחופים של קוסטה דל סול או איי הבלארים, ולטייל בעיירות ציוריות עם בתים לבנים ופרחים צבעוניים. אגרמצמו, זכרינו המסע. הרשמו לזון ערוץ, הפעילו את הפעמון, כתבו את כובה ושתפו את הסרטון עם חברים שאוהבים לטייל. צפון ספרד מציעה הרים ירוקים ועמקים ציוריים כמו הפרנאים והקנטבריים, עם מסלולי הליכה, רכיבה על אופניים וספורט אתגרי. דרום ספרד מזמן חוויות שמש ושקט, יחד עם עיירות עם ארכיטקטורה מוסלמית, גנים מטופחים ואווירה רומנטית. אל תשכחו לשתף את הסרטון עם חברים, לכתוב תגובה, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות כדי שלא תפספסו אף יעד מרתק. ספרד היא גם מדינה של מוזיקה וריקודים. פלמנקו, גיטרה ספרדית, פסטיבלים צבעוניים וחיי לילה תוססים שמחכים לכם בכל פינה. כל ביקור הוא חוויה מלאה, נופים מרהיבים, חופים קסומים, אוכל מצוין ותרבות עשירה שמותירה חותם בלתי נשכח על כל מטייל. ספרד מחכה לכם עם חוויות בלתי נשכחות, נופים צבעוניים ותרבות עשירה. ואנחנו, בפיש אייר טורס, כאן כדי להפוך את החלום שלכם למציאות. הזמינו את הטיול הבא שלכם דרך פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, טיק טוק, לינקדין, אקס, טלגרם, וואטסאפ והאתר הרשמי שלנו. נתראה בטיול הבא.